אני אגיד לך שכל אחד חושב שכשיש שבעה ילדים, אז בטח שזה קל. זה לא קל, בהחלט. וכל אחד עובר את הבדיקות משלו, ואת החוויות משלו, ואת הפחדים משלהם, ואני עשיתי הרעיון הזה, החלטתי לעשות מי שפיר. ואחר כך הבאתי לא שאת חייבת, כי צריך להזכיר לא חי... אבל... כולה. אבל שבעה ילדים, הרעיון השביעי, זה סכנה. ואז עשיתי ואיבדתי הכרה, ואתה יודע מה? אני התפליתי בזה שהרופאים העירו אותי כל כך מוקדם. אני רציתי לנוח. הוט, תמיד יש משהו לאהוב.